חברי שדולת ארץ ישראל בכנסת, עם אמירה מאוד פשוטה. כשזה מגיע לארץ ישראל, אנחנו פה בכל הכוח. הממשלה הזו שקרנית, בוגדת באחרי ישראל, אבל יש לכם הזדמנות אחת, כי אם תקימו פה יישוב, אם תעמדו במילה שלכם, בהסכם שאתם נתתם למתיישבים, והם תרוויחו זכות גדולה, והנה אני אומר את זה, לצערי, ופה אני אומר לך יוסי, הם ממשלה של שקרנים, הם בסוף דרכם, הם לא, אני לא יכול להבין למילה שלהם, ואנחנו ניכנס למאבק חזק נגדם, נקים פה יישוב, כמה שיותר מהר, ואם לא בממשלה הזו, במהרה, בממשלת ימין שלנו, שתעשה את זה ותזכה למצווה הזו.